עכשיו לחיפושית שעושה סבב כל הארץ כדי להעביר את החבילה לגלעד. החבילה שביקשנו ממשפחת שליט היא מכילה סידור תפילה, ספר תהילים, טלית, מכתב מאמא ואבא, מהאח יואל ומהאחות הדס שהיא חיילת עכשיו. הספר של אחותי תביני, הכינו. אוקיי, יאללה, שים, פה. אתה יודע באיזה צד מכניסים מקדימה? יודע. לשבור את האוטו. תהיה לכם שנה טובה. אנחנו נסים להקליט שיר לגלעד. נהיה מאמין שנעשה גם דברים כאלה, אבל זה מאוד חשוב, זה שיר שמאיה הכינה, מאיה מהמצפה, והיא הקליטה אותו, את השיר עצמו כבר ביום שישי בשבת, ואנחנו הולכים לעשות כאלה מין קולות רקע. שלום. שלום. ראית החיפושית של צליק? עכשיו עושה כיסא למעלה, קשור עם חוטים וזה, זה הכל כזה. כל שקרה לך, חיפושית משנות ה-60. אין להם מלא דגלים עליה. אני יודעת בה. נכון, זה אני פה, בתוכו. לפני כמה ימים הלכנו למחסן להביא ציוד לצליק וזה. אנחנו עושים, יש גשר של גן העיר שם, ליד כיכר רבין, טרחו, הייתי רואה עם הדגלים בגשר, לא לקחנו בחשבון גובה. עד שאת לא מתקשרת ואומרת לי שקיבלת עוד חיים מגלעד, אני לא מקבלת את החבילה. אמרתי לו, שמה אנחנו עושים? עושים את זה סמלי, הרי הוא לא יקבל את החבילה. אני שמתי ביסלי שהוא אוהב, את אפרופו שהוא אוהב, חטיפי אנרגיה, עץ, דבש, ראש השנה. יש חולצה, מסתבר, אמרתי, טוב, נכנס לחולצה. הם רצו צעיף, סליחה, אמרתי להם, הלו, בחורף הוא פה, אין לכם מה להכניס צעיף וגמרנו. הנה קח את מבט עיניך מצבו השקט צחוקו המאיר הרוח הברוך הרועף ממך הרופא לליבי כמרחב הניר הנה קח את מבט עיניך הנה קח וצררתי בשיר מבט עיניך מצבו השקט צחוקו המאיר הרוח הברוך הרועף ממך הרופא לליבי כמרחב הניר הנה קח את מבט עיניך הנה קח וצררתי בשיר הנה קח הורדת לי את המסים? חבר'ה, הם באו עם... הם באו עם גלים כתומים של ההתנתקות, בחיי. אולי נשארו כמה שלא התקדמו. מאיר, תוריד את הבום הזה. חבר'ה, צלם נכבד, אתה בדיוק מסתיר לי את ה... אתה לא להיות כלום. זה שלטים, זה שלטים. יש שלטים שכתוב עליהם, אני לא יודע מה. לא, לראות מה כתוב אנחנו לא נוכל, אבל... ויש חבר'ה שיורדים גם מהפגנה למזרחה, אני רואה. יש על עשרות אלפי תושבי עזה שמוכנים כבר להיפטר מגלעד שליט. ובלבד שבני משפחותיהם ויקיריהם יחזרו? מוכנים כבר להיפטר מהסיוט הזה שנקרא גלעד שליט, הסיוט שלהם. הנה קח את מבט עיניך הנה קח אני
מקווה ומחכה כבר תקופה ארוכה ליום שבו אשתחרר. אני רוצה למסור דרישת שלום למשפחתי ולומר להם שאני אוהב אותם ומתגעגע אליהם מאוד ומייחל היום שאראה אותם שוב.